מייקל, קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכילות, שהמחיר יהיה כבד מצוא, כרגע המחיר לא כבד מצוא, אבל זה התקפה רבת היקף, הרשות הפלסטינית. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אבל לא יפריע לו. אז כשאני אומר, אנחנו עושים איזה משהו, אז הם... יש שאלה, אני מניח שהם אומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, לא פחדתי בתמיד שם. לא פחדתי.